אבל אתה יודע, זה כמו... זה כמו עננים, וזה באמת התחושות האלה, ששום דבר אתה לא יכול לגעת בו, זה כמו מה שיוצא מכל דבר. אין בשר, יש את הרוח, זה מדהים. זה טעם של מטה אביב. מה לעשות, תרבות שכנעה אותך בלוונדר בתוך מתארים? יש איזה טעם של מטה אביב. אבל יש מקומות שילד בצרפת יוצא לבית ספר והוא מריח את זה בדרך. הוא לעולם לא יחשוב שזה בשדות. בית שימוש שלו. מנה מופלאה. יש בה נקודות מתיקות. יש בה ריח של שדות אחרי יום של חמסין. אתה אוהב את המנה הזו, נכון, אייל? מישהו מאוד עדין עשה אותה. דנה, מה את אומרת על שתי המנות? זה מזכיר לי את השקיות ריח טוב בארון הבגדים של סבתא שלי, סליחה, אני מצטערת, וזה היה פשוט מעולה, והשרימפס הזה פיתה אותי, ואני זוכרת אותו לטובה, ולא במהרה אני אשכח אותו. יש משהו בטעם הזה שהוא די צפוי, זאת אומרת, אין פה שום תגלית חדשה, וכאן, בכל זאת, הטעם הראשוני, יש פה... איזה משהו אחר, שהוא לא דומה לשום דבר, שהוא... יש פה קטע.